אז חזרנו, אנחנו באות סרטון של ג'אספנג, ואיך שלא אומרים את זה. בדיוק פה עצרנו, אז איך אני אעשה מפה, אני לא יכול לצאת, אז... אני רואה שאלפו צריך לזרוק להם קצת אוכל, אני אזרוק לפה. Welcome back. Our benefactors wish to extend their gratitude. מה? I hope you're ready for another job. לא, אני לא רוצה עוד ג'וב. It's a biotech engineer working for Ratio Corp. InStar Connection seem to have afforded him a particularly valuable artificial kidney. אבל אני לא רוצה עוד. Estimated value on the red market's over 25 billion yen. We need you to extract this from him at any cost. Improvise. I know you'll do well, Barney. אני לא עושה סרטון של איטמן או משהו, אני אעשה עוד סרטון של זה. I've got a landline to install. ולמה? זה לא... אני לא מבין אותך, בן אדם. ומה אני רואה? יש פה מסטיק. אז אני אקח אותה. ואני אכלתי את המסטיק עכשיו. איך? אוקיי. אני אקח... רגע, אני... לא, אי אפשר לצאת, אני אקח את הסמים ונתחיל בה משימתנו. הלו, what the fuck, follow the cowboy. זה כמובן שנתקל יום. אוקיי, בואו, inside to street level, follow the cowboy. כאן, אני פה cowboy. אוקיי, אפשר לעשות שואטה קודסאי. בלי סיט, אוקיי, אוקיי. תצילה. סורי לה, מישהו קולן דאטה. גומן עשאי. קולדה סורי אלנון. שיבורי דאטנו חטו. בייגון מילק. גומן. אה, לכי. קולדה קציאלה. איפה סיגריה? רובוטים, כמו נראה של סיגרים, אני לא שואלה. It's impolite to ask a lady her butt weight. אוקיי. הלו. למה? אני? אוקיי. אוקיי. Never off the clock, you're underwear. מה? Can you spare a bite to eat? I'd like to drink motor oil. יופי. ותראו משהו כמו רובוטים, אתה גם, אתה לא מוכר פה רובוטים, אני מוקף במדינת הרובוטים הסגורות, אאוט אוף סרוויס, סגורות. סימי נוסן, אוקיי, רגע, מה? אני אמור להמתת. Welcome to Golden Lucky Electric Squid. Welcome, okay. Irishai-misen! Please take off your shoes. Please, no shoes. Yeah, why would you just leave it in my head? Okay. I'm sorry. I'm sorry. מים, סלחת, מה אני אמור לעשות?
okay. Hello. Albert! How dare you! Get out! Get out of here! Get out of here! Albert! How dare you! זה צריך למצוא כמי שטוב. הלו. וואזאפ, אופ. בואו נמשיך. חיפוש. בעיית הכבישה בעצמה. No entrance, please. No entrance. אוקיי, צריך עוד שלושה. אוקיי. צריך עוד שניים. עכשיו. זה באמת קל, אבל קצת מיוחד. אוקיי, אופס, לא. טוב, לא טוב, כנראה. לא, בחוץ אני לא כל כך חושב. אולי פה יש... נייס, נייס. אוקיי, נשאר לי אחרון. עוד אחד סיימתי. נייס, אוקיי. וואו, איפה אני אמור למצוא? אוה, הנה, הנה. I will be your dedicated server tonight. Famous server. Okay, let's just do this like that. You have poor Fugu technique. Oh, I have been defiled. You have bestowed blindness upon Wire. Hello. אה, הבנתי, אוקיי. אה, הוא אוכל את כל המלון, כאילו. אה, אני אגיד מה אני אגיד. הנה, זה מה, משחק הזה טרולי, אבל לא סתם טרולי, פשוט משחק מוזר. אוקיי, איך אני... התחלתי לשחק, לא שמתי לב. אוקיי, מה אני אמור לעשות עכשיו? אני די בטוח שאולי סיימתי פה, או ש... זה פני אין דודי דשיס. לא מנסה. בשבילי, לא. נאמר, זה אפשרי, לא יודע. ירישיים עשה! ירישיים עשה... יאללה. אני אהבתי מפה. אוקיי. עכשיו כזה טובה לזה. Satisfaction guaranteed! Asterix, please. Telephone. There is no mesh company. Hey, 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 give me... Try electric. Okay, that's a little bit of it. So where is that? בוא נמשיך, פשוט. אני לא רוצה לדעת, אני הולך אחורה. ואיך היא לא רוצה לקרוב אליי? אני צריך ללכת, לא באוטו. אני מלכב. What the fuck? למה יש לך סוג של ICQ? Follow the cowboy. Where is the... אה, הכנו אותו, הוא הולך לשירותים, אז אני חושב שאני צריך ללכת גם לשירותים. שלא משנה, בואו נמשיך. זהו, זה קודם, אני רוצה לשלוט. עוד שעוד בוא נקפוץ, אני לא יודעת לא. אני יודע מה אני גם אמרתי שקפוץ, אני חוזר. אוקיי. שהוא לא פה. מה? איך זה אפשרי? גם הוא שרוטי ברנאוט או משהו. מה זה? זה הלב? דארגט אקס וורד. אבל הוא מכונה, אז... אה, זה גם כאילו, לא הבנתי. מה יבוא לעשות? דארגט אקס וורד. מה אני אמור לעשות עכשיו? קרוב אותו כמה? טוב, אני... אה, פה גם מקווי שהם יכולים לקחת לי פה, כנראה. טוב, אז אין לי ממש מושג לעשות. לא רוצה לראות, רוצה לראות. Would you like me to wrap that up for you? אני פשוט חושב ש... נמשיך ל... אוקיי. נמשיך. Don't do this, girl. אז
הספקתי לקרוא. אוקיי, מי? אוקיי, אני צריך לתראה שיש פה שומרים. Hand over the wetware, and we won't do something ridiculous. Spare me. Do you think we're just gonna let you look? Put that away. Bowling joke. This is your last chance. We've tried to reason with you. Please don't hurt me. I'm a sensitive man. Yeah, I'll do it. I'm going to get out of here. What? What is the idea that this is not... There's no idea that this is not... But we're going to continue. שלא, יונה מזוהה, טקסטורות מזוהה. אמן, אוקיי. זהו, היי, אוקיי. רק ש... מה אני אמור לעשות בגלל? אני לא כל כך מבין, אבל... אני אמור לעשות... Light the incense. קוויל. With the gong. Yay! I'm so pro! Yeah. Fantastic work. Ma, now I can finally make my stage in the pie. That last job seems to have attracted us a bit more heat than usual. We'll have to wait for things to cool down a bit. In the meantime, I'll set you up with a vacation. All expenses paid trip to Kai Tak Resorts. Now go on. Get some more indeed. You look like you can use it. Only shhh. How can I read it? Okay. How can I? Okay. 19th partition of Brasilia. Why am I going to move to win with this? Why is it going to start? Ah, I need to clap shit. Ahaha, I'm going to do this now. United. זה פה, לא, אני לא בוחר איך להיות, זה בוחר להיות או אני יודע מה לעשות. הדיק, לא כדור לזה. זה פה, אני יכול לבחור. איראן. איזה מגוון. שחלו לעשות את כל הבלי נותן. תסיים את הפרק, כן, מה יקרה, איפה אנחנו בכלל, אני לא יודע, אבל אנחנו נפגוש בזה כבר. What the fuck? נפגוש בפרק הבא, יאללה ביי.